אלן, מזמן לא דיברנו, אבל כל פעם שיש איזה דרמה, ועכשיו זה באמת דרמה, במלוא מובן המילה, אז הנה אנחנו נפגשים באירועים הנכונים, והיום, ממש ברגעים אלה, פחות או יותר, אולי לפני שעה, לא יודעת משהו כזה, נפטון נכנס לשער 36, שער ההפעלת האור, שער המשבר הרגשי, ואנחנו הולכים לעבור תקופה מאוד מעניינת, כמובן שעוד פעם הכל שזור בעלילה, זה לא שזה out of context, כן? אנחנו בדיוק עכשיו התכוננו למשברים הרגשיים האלה, והנה הם מתחילים להראות את עצמם, ואנחנו תכף נדבר על כל האספקטים של זה. נפטון הולך להיות כמה שנים in and out בתוך שער ההפעלת האור. אז בואו רגע נסתכל על התאריכים שנייה אחת, היום זה 10 במאי, הוא נכנס, כן, 2021, נפטון התיישב לו בשער ההפעלת האור, והוא יצא משם באוגוסט. זאת אומרת, יש לנו מאי, יוני, יולי, עד 12, בערך שלושה חודשים להרגיש, להתחיל את הטייסט הזה. ואז הוא חוזר לשער 22, שער הפתיחות, וחוזר, הוא נמצא שם עד 22 במרץ, 22, זאת אומרת, יהיה לנו בכל זאת די הרבה זמן שהוא יחזור לשער האינדיבידואלי הזה, כן, לשער המודינס הזה, שער הפתיחות, ואחר כך, כמו שאמרנו, ב-22 למרץ ב-2022, הוא ייכנס להרבה מאוד זמן, הוא יהיה עד ה-10 באפריל 2024, זאת אומרת שנתיים, הוא יהיה שם שנתיים, ואחר כך הוא מתקדם לשער 25, שזה גם מאוד מאוד מעניין, כי כל המשבר הרגשי הזה מביא אחר כך את ה-universal love, האהבה האוניברסלית, אנחנו תכף מדבר על כל המשמעויות של זה, או חלק לפחות, ואז אחרי ה-10 לאפריל, שער 25 יהיה, הוא יהיה בשער 25 את ההתחלה שלו, ואז ב-30 בספטמבר 2024, כן, כמה חודשים, הוא חוזר עד ה-10 לפברואר 2025. זאת אומרת, יש לנו פה כמה תקופות, כשהעיקרית זה שנתיים, אבל עכשיו אנחנו עוברים את החניכה. עכשיו אנחנו נעבור את החניכה של נפטון אל המצולות, כן? המקומות העמוקים בתוכנו שאין לנו גישה אליהם, ופה קורה משהו מאוד מעניין, כי בחוויה שלי ובאיך שאני תופסת את זה, ההפעלת האור הולכת בדיוק להיות משהו אחר, הולכת להיות הערת האפלה, ואנחנו נראה את זה, כן? שמתי את הטרנזיט כי זאת החניכה, אוקיי, זאת החניכה, זה לא רק שנפטון נכנס, יש פה קונטקסט מסוים, ואנחנו נסתכל עליו, קודם כל אנחנו נמצאים בקו הראשון של ה-Cross of Explanation, כן, ערוץ ה-Genius to Freak, שזה גם מאוד מאוד מעניין לראות את החניכה הזאת, כי בואו נבין רגע משהו. נפטון יושב עכשיו בשער רגשי, כן, אנחנו רואים אותו, הוא בשער הפעלת האור, שער המשבר הרגשי בסולר פלקסוס, שהוא חלק מה-Human Experiential Way, שיש לנו גם את שער 30, שער ה-Clinging Fire, כן, האש הנאחזת ביופיטר, זאת אומרת, יש פה מערך מאוד מעניין, זאת אומרת, אנחנו נוגעים באש הרגשית החווייתית, הדרך האנושית, אנחנו באמת נמצאים באחת החוויות האנושיות שלא עברנו עוד כבני אנוש. זאת אומרת, נכון שמצד אחד הזרם הזה מדבר על, הוא שייך למעגל התחושתי, כן, הקולקטיב החישה שמדבר על זה שאין חדש תחת השמש, אבל מה שקורה עכשיו זה נכון שזה סוג של repetition בהרבה דברים על מה שהיה, אבל זה בעצם לא repetition. זאת אומרת, אנחנו עוברים חוויות שאולי מתבשלות כבר הרבה מאוד עידנים, כל השליטה פה על הכדור וכל ההקטנה והצמצום של החוויה האנושית והשינויים שעברנו ב-DNA וזה שהפכו אותנו למקובעים ולקטנים ולא כל מה שאנחנו, אבל עכשיו זה
בעצם היפוך של הדבר הזה. עכשיו ההתעוררות, ולכן אני אומרת שנכון שזאת האפלת האור, ותכף נדבר על זה, אבל יש פה גם את הערת האפלה, כי כל האפלה הזאת, פתאום יש עליה זרקור, והזרקור הזה, הזווית שלו הולכת ומתרחבת מרגע לרגע, המידע שעולה על פני השטח, שפלוטו דאג להעלות אותו כשהוא היה בשער 61, כן? והוא יבקר בו עוד קצת מדי פעם בין חוויית המגבלה שהוא נותן לנו, וגם חוויית המגבלה בעצם היא קבלת המגבלה יצר צד הראשון להתעלות, זאת אומרת, ההתעוררות לתוך זה שהיינו מוגבלים, שהגבילו אותנו, שצמצמו אותנו, גורמת לנו עכשיו לפתוח את העיניים ולעבור קפיצה התפתחותית תודעתית שהאנושות לא ידעה כמוה, לא ידעה כמוה. וזה מעניין כי שער 36, שער הפעלת האור, הוא גם the gate of inexperience, זאת אומרת, שער המשבר הרגשי הוא אמנם דרך חוויות של משברים רגשיים, אנחנו חווים דברים שלא חווינו. The gate of inexperience, של היעדר הניסיון. זאת אומרת, אני חווה פה חוויה, האנושות חווה פה חוויה, וכל אחד גם ברמה האישית וגם ברמה הקולקטיבית, חווים חוויות שלא חווינו, חוויות רגשיות שלא חווינו, ומתוכם אנחנו לומדים. אנחנו יודעים ש... שער 36 הוא חלק, שער הפעלת האור, הוא חלק מערוץ ה-transitoriness, ערוץ הרעיות של design of jack of all trades, בעברית עיצוב של ידו בכל ויד כל בו. הערוץ הזה, ערוץ מניפסטורי רגשי, כן, שעושה אימפקט, תחשבו איזה אימפקט רגשי אנחנו חווים מהתקופה הזאת, ואנחנו רק התחלנו אותה, ואני תכף אגיד איך זה נראה מהעיניים שלי, אני כמובן לא יכולה להגיד דברים דרך עיניים אחרות, רק דרך העיניים שלי. ערוץ הראיות הוא המראה של ערוץ הכישרונות, כן, ערוץ האורך הגל שהוא... סליחה, כן, אורך הגל, שהוא בעצם, אורך הגל? Wavelength, אני חושבת, כן, אני חושבת אם אני לא טועה, בכל מקרה הוא ערוץ הכישרונות, עיצוב של כישרונות, שפה זה המעגל הלוגי, זאת אומרת, פה רוכשים כישורים על ידי זה שלומדים אותם באופן חזרתי, ולעומת זאת ערוץ הראיות רוכש כישורים חדשים דרך התנסויות חד פעמיות, זאת אומרת, פה משתעממים, כן? עוברים, אנחנו קופצים פה ממשבר למשבר, כי 35, שער הפרוגרס, שער ההתקדמות, שער השינוי, הוא לא אוהב לחזור על עצמו. אז אנחנו הולכים לתקופה של כל כך הרבה התנסויות רגשיות שעדיין לא חווינו. זה משהו עמוק מאוד. אנחנו נוגעים באש, אנחנו נוגעים באש, the clinging fire, אנחנו נוגעים באש, כי אם לא ניגע באש, לא נעבור את החניכה הזאת. גם שער 30 וגם שער 36, גם ה-clinging fire וגם ה-darkening of the light, הם חלק מערוץ, מרבע החניכה, זה שערים מנטליים, למרות שהם, זה מדהים, תמיד אני נפעמת מזה ש... חוץ משער האינטימיות, שער 6, חוץ מהפריקשן, כן, שער החיכוך, שהוא שייך לרבע הדואליות, כל ששת השערים הרגשיים הם למעשה מנטליים, הם מרבע החניכה, ואנחנו בעצם עוברים חניכה מנטלית דרך חוויות רגשיות, ומה זה חניכה מנטלית? זה פותח לנו את התודעה. והחוויות הרגשיות שאנחנו נעבור, הם אכן יהיו משבר אחרי משבר אחרי משבר, אבל הם אלה שמביאים את האור, לא את האפלה, זה הפוך על הפוך, זה כל כך חזק, זה פשוט מטורף. כי מה שהולך לקרות עכשיו, ואנחנו רואים את זה מי שעוקב אחרי כל התמונה המאוד גדולה של מה שקורה בעולם, ביקום שלנו, אז בעצם מתגלים דברים שהיו שם לאורך עידנים, אבל מתגלים עכשיו, ויש המון בחירה, יש בעצם בחירה או פיצול לכל מיני נרטיבים, לכל מיני עלילות, כן? והעלילות השונות מביאות עימם חוויות רגשיות מסוימות. עכשיו, מה שאני בחוויה שלי עם החברים הקרובים לי, מה שאנחנו...
מבינים במקום הזה, זה שהמפגש עם המשבר הרגשי זה לראות מה קורה להרבה מאוד אנשים שבחרו נתיב שהוא self-destruction. הנתיב הזה הוא self-destruction, הנתיב של המטריקס, של התוכנית שלקחה אותם, של אותם, אותן אנרגיות ששלטו עד עכשיו באנושות עידן ועידנים, אותן אנרגיות קשות מאוד מובילות את עצמם לאבדון ולוקחות איתן את כל מי שנקשר בהן. ואנחנו מדברים, על כל האמצעים שאותה אנרגיה גרמה לאנשים מסוימים ולבעי כוחה, אם הם רובוטים אנושיים או אם הם דברים אחרים, לשלוט בשאר האנושות דרכם, כן? הם שלטו בנו דרכם, דרך אותם מקורות כוח כביכול אנושיים, שהם לא באמת אנושיים, הם מושפעים על ידי כל מיני אנרגיות, כי אנחנו לא לבד פה, וגם האנושות היא כבר מחולקת להמון זנים, חלק מהזנים הם חצי רובוטים, חלק הם לגמרי רובוטים, זאת אומרת, גם מה שאנחנו חושבים, כל אלה שנראים כמו בני אדם, לא כולם בני אדם, אבל אם אנחנו מסתכלים חזרה על ה-human experiential way, הדרך החווייתית האנושית שכוללת כדי להגיע לאותו שינוי, לאותה התקדמות, כן? שער 35 הוא the gate of progress, the gate of change. השינוי מגיע מתוך התהליך העמוק הזה של החוויה הרגשית וההתנסות בדברים קשים שמתפוצצים לכדי משבר, ורק אז יכול לבוא השינוי. אז נפטון בעצם, נפטון שהוא עצמו מייצג את העומקים, כן? נפטון זאת האנרגיה שאף פעם אין לנו מגע איתה, שאנחנו... עכשיו ברגע שנפטון יושב במקום מסוים וכל כך הרבה זמן, הוא מעלה את זה על פני השטח, הוא מעלה את העניין הזה של ההתנסויות הרגשיות הקשות, שאין לנו ברירה אלא לעבור דרכם, לראות הרבה מאוד אנשים שיפרדו מהמימד הזה, אנשים קרובים לנו שעשו בחירות מסוימות, כן? כל מיני תוצאות של הפרפורי הגסיסה של צלב התכנון, כן? של אותה תוכנה שיצרה את כל ה... בואו נקרא לזה קבל, כל הדברים האלה שאומנם השורשים שלהם כנראה עוד יותר עתיקים, אבל בואו נגיד שבקרוס אוף פלנינג הם פשוט תפסו את הרייס של הלייף, וזהו, הם נפרדים, הם הולכים, הם כבר לא פה, זאת אומרת, זה באמת פרפורי גסיסה חסרי כוח, זאת הסיבה גם שכל הלחץ שלהם הולך ונהיה מאוד מאוד אינטנסיבי, כי הם כבר למעשה איבדו את כוחם. באי כוחם, האנושיים שמנסים עדיין לכפות את עצמם עלינו, פשוט עושים הרבה, מנסים, יורים לכל הכיוונים כדי לנסות בכל זאת להפיל משהו ולסיים את תוכניתם, להגיע לפיינל סלושן שלא יצא לפועל, אבל בכל התהליך הזה, הרבה ייפרדו, הרבה מאוד ייפרדו מהכדור, ולכן זאת אחת הרמות החזקות של המשבר הרגשי. גם להתעורר כשאותו זרקור יאיר עוד ועוד ועוד רבדים של האפלה, זה כבר קורה, אבל זה הולך ומתחזק, הרבה אנשים יחטפו את השוק הרגשי של הלייף, להתעורר לזה שכל ההיסטוריה שלימדו אותנו היא לא קשורה לכלום, היא לא אמיתית, וכל המדע, זה הכל בולשיט, וכל אחד יכול לחוות את זה ברמה שלו, כל אחד יכול, אפילו אותם אנשים שהם מאמינים שיש פה מגפה קשה, ולקחו את הזריקה וזה וזה, גם בשבילם יש משברים רגשיים, כי הם רואים אנשים אחרים שקרובים להם שחושבים אחרת לגמרי ומתנתקים מהם בגלל שיש את הפיצולים האלה. זאת אומרת, המשבר הרגשי הולך לנהל פה את העניינים. אבל אם אנחנו רגע מסתכלים על הג'ין קיז, שנייה אחת, על המפתחות הגנטיים, אני רק רוצה לדבר על הצל, מתנה וסידי, כן? אז הצל של שער 36, זה מערבולת, זאת אומרת, זה אותו קרייסיס, זה אותו משבר רגשי, שהוא מאוד מאוד מאתגר, כן? אבל משבר רגשי אפשר לעבור בכל מיני צורות, אפשר לחוות את המשבר ולצמוח מזה,
ואפשר להיכנס למערבולת ולאבד את עצמנו, ולא נשכח שזה שער מנטלי. אז המשבר הרגשי משפיע עלינו מנטלית, כן? אז או שאנחנו קופצים תודעתית דרכו, או שאנחנו מתערבלים ונסחפים עם איזשהו זרם ומאבדים את עצמנו לגמרי. ואנחנו כבר רואים שהרבה אנשים זה עושה להם ככה, והרבה אנשים זה עושה להם ככה. עכשיו, המתנה היא אנושיות. עכשיו, למה זה כל כך משמעותי? מכיוון שכבר חלקים רבים ממה שאנחנו קוראים humanity, אנשים, הם כבר לא אנשים, הם חצי רובוטים. ופה בעצם המתנה של אותה יציאה מהמשבר, זה לחזור לאנושיות, להתחבר עוד יותר לאנושיות, כדי לא לאפשר להשפעות הסינתטיות, מכניות, טכנולוגיות, negative high frequency beings וכל הדברים האלה, להשפיע עלינו. זאת אומרת, מי שהמשבר הרגשי הזה עושה לו את האפגרייד, וזה עושה, זה קורה, זה ממש קורה להרבה אנשים, הם מתחברים לאנושיות שלהם, חוזרים לטבע, רוצים להיות הם, רוצים להיות מחוברים לאמא האדמה, רוצים לחזור למשפחה שהיא האנושות האמיתית. והאנושות האמיתית, יצר האדם, יצר בן האנוש, אינו רע מנעוריו, הוא טוב מנעוריו, הוא נפלא מנעוריו, כי הסידי פה זה חמלה. וזה החוק של הטבע, חמלה, no harm. אז זה מדהים, כי מי שהולך בנתיב של ה-self-destruction, זהו, אז הוא באמת, המשבר הרגשי לוקח אותו לאן שהוא לוקח אותו, כן? Oblivion. אבל מי שמתחבר לאנושיות שלו, יותר ויותר ויותר, ול-source connection בשפה של ה-Oracle Girl, אבל בשפה של ה-Human Design, סמכות הפנימית שלו, אסטרטגיה והסמכות, אז אין דבר כזה, יצר האדם מושלם מנעוריו, כן? נפלא מנעוריו, מעידן ועידנים, פשוט בואו נהיה אנושיים, בואו לא ניתן לרובוטיקה הזאת, ולא משנה מאיפה היא באה, להשתלט עליהם. כי זה, אנחנו, שוב, זה שער מנטלי, אנחנו יכולים להפך לרובוט, אם אנחנו בלי האנושיות שלנו, אז תראו כמה זה מתחבר, זה פשוט כל כך יפה. ומה שמדהים זה שהשמש יושבת עכשיו, אני רוצה לקרוא את זה רגע, דרך אגב, השער הפעלת האור, כמובן נפטון, אז בקו הראשון כרגע, הקו הראשון נקרא resistance, התנגדות, האנרגיה והנחישות להתמיד מול פני ההתנגדות, העוצמה הרגשית להתמודד עם משבר, תראו כמה זה חזק, והדטרימנט, התנגדות מתוך עקרונות יתר, אשר במקום להיות בררנית בהתנגדות, ובכך תפחית את הסיכון, תשמור על הדפוסים הקבועים ותחשוף את עצמה להתנגדות. התנגדות לשינוי אשר תמיד תביא משבר. אז תראו כמה זה חזק, יש לנו את המקום של העוצמה הרגשית להתמודד עם משבר, או התנגדות לשינוי אשר תמיד תביא משבר. זאת אומרת, מי שלא גמיש פה, ומקבל את מה שקורה בתקופה, ומקבל את המגבלה, נכנע למגבלה כדי להתעלות, הוא יישבר, הוא יתנפץ על, על הסלעים עם המשבר הרגשי, ויאבד את עצמו. זה מאוד חזק, כי הגמישות בעידן הזה היא מאוד משמעותית. עכשיו, רציתי להקריא לכם שנייה את שער 23 שנמצא בשמש, כן, הסימוליישן, רגע, שנייה אחת. שער ההתאמות שנקרא גם פיצול, תראו, זה חזק לאללה, זה פשוט המילים, הקודים האלה של ה-Human Design מדהימים, שער הפיצול, כן? אז בכלל זה מאוד מעניין, וואו, אני פה רואה, השורה שמתארת את שער הפיצול, כן? Splitting apart, אז היא נקראת amorality, amoraliות. amoraliות זה היעדר התייחסות למוסריות. המוסר אינו רלוונטי, אוקיי? תשימו לב, זה לא כאילו טוב המשבר, לא טוב המשבר, לא, אנחנו באמוראליות. המודעות וההבנה אשר מובילים לקבלת הגיוון. זאת אומרת, כן, יש פה גיוון, ומכיוון שיש לנו את כל ערוץ הג'יניוס טו פרי, כל ערוץ ההבניה, זה מאוד חזק ששוב, אנחנו במשהו מאוד מנטלי, אנחנו במשהו, נכון שאנחנו גם בתחילתו של רבע הצורה, שזה עוד משהו, זה אומר שעכשיו כל ההבנות המנטליות יורדות לגוף, ועכשיו היה לנו כמה חודשים של חניכה מנטלית, עכשיו כל התהליך הזה יורד לגוף, אנשים
עושים מעשים בחומר כדי להתקדם בנרטיב שהם בחרו אותו, זה מדהים, והחניכה פה מובילה, בקו הראשון אנחנו מדברים, תראו כמה זה יפה, שכנוע להמרת אמונה, זה ככה הנקרא הקו הראשון, והשורה הכחולה של שער 23, של שער ההטמעה או התאמות, הניסיון לערער מערכת ערכים אחת לטובת אחרת. הביטוי העוצמתי של תובנה אשר יערער ערכים מבוססים, זה האקזלטמנט, והדטרימנט, המיסיונר אשר אורו יביא חשיכה. הביטוי העוצמתי של תובנה אשר יוצר השפעה שלילית, זאת אומרת, שוב אנחנו רואים, את החיבור בין ההטבעה של השמש יחד עם נפטון, יחד עם פלוטו, כן? הם אומרים לנו פה, חברים, יש לנו פה לכל אחד מאיתנו את ההזדמנות ללכת עד הסוף בנתיב שהוא בחר. לא, הקטע הזה הוא פשוט מדהים, שכנוע להמרת אמונה, הניסיון לערער מערכת ערכים אחת לטובת אחרת, זאת אומרת, יש פה צ'אנס, יש פה צ'אנס, האם חלק מהאנשים יחטפו את הבומבה של המשבר הרגשי וישנו כיוון, וזה יכול מאוד להיות, אנחנו נראה את זה, אנחנו נראה את זה. והירח בהטבעה הזאת של הטרנזיט של נפטון, הירח יושב ב-27 שער ההזנה, כן, בסקרל, שהוא גם שער מנטלי, שער 27 בקו הראשון, בואו נקרא אותו רגע, כי זה גם, זה הכל כל כך מתחבר, שלא יכולתי להתאפק, שהוא נקרא סלפישנס, וזה בעצם החוק הראשון לדאגה עצמית, אמונה על ידי האגו אשר אינו חייב לבוא על חשבון אחרים, הכוח לדאוג לעצמי לפני הכל. ואתם זוכרים ש-2027 מביא איתו את הסליפינג פיניקס, שהוא קרוס מאוד אגואיסטי ויותר לא אגואיסטי, הוא אגוצנטרי, הוא אינטגרציה, הוא הישרדותי, כן? אז יש לנו פה בעצם הירח, מה ש... וגם בקו, זה הקו הראשון, תראו כמה קווים קווי אחד יש בטרנזיט הזה. בואו נספור רגע. 2, 3, 4, 5, 6, 7 מתוך 13 הפעלות, 7 קווי אחד, זאת אומרת, יש פה הנחת אבן יסוד לתהליך באמת של התמודדות עם האור הזה, שמצד אחד אנחנו חווים אפלה רגשית בגלל כל הדברים הקשים שאנחנו ניפגש איתם, ומצד שני אנחנו חווים הערה גדולה, זאת אומרת אותו זרקור מאיר את דברים שהיו במעמקים, במחשכים, במחשכים או במחשכים, איך שאומרים את זה, ועכשיו עולים על פני השטח ומראים את עצמם, כל השנה האחרונה אנחנו ראינו את זה חזק מאוד, אבל זה כל יום יותר. מי שמעורה בחומרים רואה שכל יום מתגלים עוד ועוד דברים, אפילו במדיה, כמו שמכנים אותה, התשקורת, אפילו במדיה המטריקסית, יש יותר ויותר סדקים. ונפטון יאפשר, בזה שהוא נכנס לשער ההפעלת האור, יאפשר לאנשים להתעורר דרך שוקים רגשיים, דרך משבר רגשי. אנחנו יודעים שגם שער הזעזוע, שגם עליו עשיתי כמה סרטונים באחרונה, שהתדר של הזעזוע, אפילו שברגע זה הוא לא נמצא בטרנזיט, אבל אנחנו בכמה שנים של זעזוע, תכלס עוד 400 שנה של זעזוע, אבל נהיה רגע ריאליים לזמן שלנו, אנחנו חווים התעוררות, שער הזעזוע הוא בעצם המעורר, התעוררות אמיתית לא יכולה לבוא ללא זעזועים, ללא משברים רגשיים, ללא חניכה מנטלית, גופנית, רגשית, אורחנית, הכל. אז יש לנו כאן באמת את החזק, ויש לנו גם, אם אנחנו מסתכלים, אז גם סאטורן, שיש לו אנרגיה לא פשוטה, נמצא בשער המאזין, שער 13, שהוא גם שער תפקיד, והוא נמצא בקו שנקרא אמפתיה, זאת אומרת, יש פה, נדרשת מאיתנו גם אמפתיה בהקשבה שלנו, לאנשים שמתפרקים לנו מול העיניים, רגשית מדברים שעולים על פני השטח והם מגלים, או מהמפגש שלהם עם אנשים קרובים שעוברים דברים, זאת אומרת, כל הדבר הזה מאוד מאוד מורכב. יש פה גם, זה מדהים, מרקורי נמצא ב-16 בקו החמישי, שזה קו של משבית השמחות, זאת אומרת,
ברגע שהמיטות עולות על פני השטח, נחשפת האפלה, כן? האפלת האור נחשפת, והאפלת האור זה משהו רגשי, אתה פתאום, בוא נגיד, יש אכן כן השבטת צמחות, כן? אנחנו מדברים על זה ש, שכל מיני דברים שחשבנו שהם הולכים, או אנשים, חלק מהאנשים חשבו שהנה הכל מסתדר, הולך פתאום, עולים עוד ועוד דברים על פני השטח ומגלים את, את הכאב, את הלכלוך, את הזוהמה, את הזוהמה שהייתה פה, את החוויות, את מה שה-human experiential way על כל גווניו מראה לנו. זאת אומרת, התהליך הזה של החוויה האנושית היא דבר מאוד מאוד לא פשוט, לא, לא, יש בו את כל הגוונים, כן? ידו בכל ויד כל בו, Jack of all trades, נגענו בכל דבר, בכל ההיסטוריה האנושית, האנושות, אנושית, סליחה, נגענו בכל דבר, ולא אפילו חלקים גדולים מאיתנו היו כל כך נם, כל כך מנוונים וישנים שלא ראינו את כל הדברים האלה ולא ידענו, ולא הגיע הרגע להתעורר, והנה עכשיו אנחנו מוכנים לקבל את המגבלה כדי לקפוץ שלב, אנחנו מוכנים להסתכל על החשיכה הזאת ולהסכים לעבור דרך המשבר הטבעי, הרגשי, סליחה, אנחנו לא יכולים לדלג על זה, אין מעקפים, חייבים לגעת באש, כן? יופיטר, לגעת באש, הכניס את היד לאש, לקבל את הקביעה ולהתרפא, ורק אז דרך קבלת הקביעה מעבר דרך המשבר הרגשי, אנחנו מגיעים לפרוגרס, כן, ולקפיצת מדרגה. אז באמת, לא סתם נפטון עוזר לנו בתהליך עכשיו, זאת אומרת, כל הדבר הזה, כן, זה פרוגרם, כל הדבר הזה הוא לטובתנו, כשאנחנו יודעים, כשאנחנו מחוברים לסנטר שלנו, כל הדבר הזה הוא לטובתנו, ועוד פעם, לטובתנו זה גם מילה שהיא כבר עם איזה התניית יסוד, אנחנו לא מדברים פה על טוב ורע, אבל בוא נגיד זה לתמיכתנו, זה לתמיכתנו, וכמובן שאנחנו מדברים על זרם קולקטיבי, זאת אומרת, כל הקולקטיב עובר את זה, וגם כל אחד שעובר את זה באופן אינדיבידואלי, רוצה לשתף את החוויה שלו. זאת אומרת, יהיה פה הרבה מאוד שיתוף, גם מרקורי בשער משבית השמחות, הוא גם קולקטיב, אמנם לוגי, כן, ויהיה מעניין איך אנשים ידברו על ה... על ה ב, כאילו יכניסו את המשברים האלה לתוך נוסחאות, וזה גם הולך להיות מעניין. אז יש לנו גם את 16, גם בנודס, זאת אומרת, יש לנו את 16 ואת 9, שער הפרטים ושער המיומנויות בנודס, 9 פה בקו מאוד יפה, הנודס הם בקו שישי, זאת אומרת, אנחנו באיזשהו מקום ברול מודליות של החוויה הזאת, כן? ו-16, זאת אומרת, 9 בקו השישי הוא נקרא gratitude, הוא נקרא הוקרת תודה, זאת אומרת, אנחנו גם נמצאים, הפרטים שמתגלים לנו, והמיומנויות שיש לנו בשביל לשתף אותם, ובשביל לעבור אותם, את כל המשבר הזה, ואת כל הדברים האלה, את כל החוויות האלה, הם במקום של, של, של role model, זאת אומרת, אנחנו כבר בדיטאצ'מנט, זאת אומרת, זה הפוטנציאל, אנחנו יכולים להיות בסוג של דיטאצ'מנט, לשבת על הגג, נכון, אנחנו עוברים את המשבר, אבל אנחנו גם בו זמנית יושבים על הגג ומסתכלים על מה שקורה ואומרים, אוקיי, האנושות חייבת לעבור את זה. ואנחנו כאלה שמשדרים את האור לתוך האפלה, כן? אנחנו אלה שלא, שמקבלים את האפלת האור ועושים את הערת האפלה, אנחנו מבינים שאין דרך אחרת, ומקבלים עלינו את הדבר הזה, ומקבלים את המגבלה, נכנעים למגבלה, מקבלים אותה, כן? קבלת המגבלה היא הצעד הראשון בהתעלות, כן? זה המשפט המפתח של ה-Human Design בעיניי, בכלל של החיים. אז זהו, אז זה המתנה שנותן לנו נפטון, ועוד יהיה לזה הרבה רבדים, כל מי שבוא ניגע רגע בשתי דקות האחרונות, ניגע בחוויה האישית של אנשים, כל מי שיש לו את, בדיזיין, את שער 35, שער ההתקדמות, הפרוגרס, שער השינוי, הוא נכנס לתקופות מעניינות, שהוא יחווה את האימפקט הרגשי של המשבר הזה, באופן מאוד מסוים. כמובן, כל אחד בדיזיין שלו, זה מאוד מאוד חזק,
וכל השאר גם, אנחנו לא נמלט מזה, כמובן שאנשים לא רגשיים חוו את האימפקט הרגשי של הגלים הרגשיים שיביאו איתם החיבורים, כן, כל פעם שאיזושהי פלנטה אחרת תיכנס לשער 35, אז ייווצר כל הערוץ, ושוב תהיה התניה קולקטיבית חזקה של האימפקט הרגשי, שוב זה ערוץ מניפסטורי. זה מאוד יהיה מעניין לראות איך כולנו נחווה את זה. זהו, ואנחנו פה בשביל לגדול, ואנחנו פה בשביל לקפוץ דרך המשבר הזה, או לעבור דרך, זה כמו, אני כל הזמן רואה כאילו כמו מין חישוק אש כזה שאנחנו עוברים בתוכו, אין ברירה, וזה יכול לעשות קביעות, זה יעשה קביעות, אבל זהו, אנחנו בקפיצה אבולוציונית, תודעתית, ענקית, שתביא, תביא איתה הרבה כאב, גם המון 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 שמחה, התגלות, התרחבות, פרוגרס, כן, אחרי השלושים, כאילו בהמשך של ה-36, זה הצ'יינג, השינוי וההתקדמות, אז זה מה שנכון לנו. וזהו, ועד הפעם הבאה, נתראה. אני גם רוצה לשתף אתכם על המרחב הלימודי שפתחתי, שנקרא צוללת, מרחב לימודי של עיצוב האנושי, שבו אנחנו נפגשים פעם בשבוע לשעתיים, ועוסקים בנושאים שאתם מביאים. התחלנו בתחילת מאי, כבר היה מפגש אחד, ואוטוטו עוד שנייה יתחיל המפגש השני. אני מאוד מתרגשת, אתם מוזמנים להצטרף. אני אשים למטה את הלינק של כל הפרטים לצוללת, ואתם מוזמנים להצטרף וללמוד את העיצוב האנושי בדרך פתוחה, חופשית, ללא מסגרות, להתעורר ביחד, לפתוח את התודעה ביחד, ולעזר באינפורמציה הזאת בתהליכים ה... חזקים שאנחנו עוברים, כי זאת אינפורמציה חונכת, אז מוזמנים להצטרף אליי, ונתראה בסרטון הבא. ביי ביי.